אך באיזה זמן ובאיזה מקום על האדם להתנהג בקנייה ובשפלות. אומר כי האדם חייב להתנהג בהכנעה בשבעה עניינים. האחד בשעה שהוא עוסק במסע ומתן עם אנשים ובהנהגתו הטובה עם בני אדם, כפי שיבאר בעזרת השם בהמשך, ועל שכמותו אמר הכתוב נבזה בעיניו נמאס. כלומר, המזמור כולו עוסק בהתנהגות שאדם צריך לנהוג בה בין אדם לחברו ובכללה, שלא יתגאה אלא יהיה נמאס ונבזה בעיני עצמו. השני, בשעה שיפגוש חכמים יודעי אלוקים בתורתו או חסידים הקרובים אל האלוקים, כמו שנאמר ילהמני צדיק חסד ויוכיחני, ונאמר שחו רעים לפני טובים. כלומר, ילהמני לשון הכאה ושבירה, כלומר טוב לי שיוכיח וייסר אותי נביא אמת וצדיק שכל מהלומה בתוכחתו חסד, מפני שכוונתו שאתקן את דרכי. והשלישי, בשעה שישפחו תלמידותיו הטובות, שהסחובתו להיכנע על ידי שיתבונן בליבו בכל האבונות והחטאים שנכשל בהם בעבר, שהבורא מכיר אותם והעלים אותם מהבריות והעריך פה ולא הענישו, כדי שישוב עליהם בתשובה, ואל ישמח בטעות בני האדם החושבים אותו לצדיק, אלא יתאבל על שהבורא יתעלה יודע את האמת על רוע מעלליו, ועל שהוא מתעלם מלפרוע את חובותיו לאלוקים ואת גמול טובותיו, ועל ידי זה יקנע ליבו, כמו שנאמר כי אבוני אגיד אדאג מחטאתי. והרביעי, בשעה שבני אדם מדברים בגנותו, יכניע את עצמו לפני הבורא ויודה לו על מה שנתגלה להם, רק מעט מגנותו לייסר ולהוכיח אותו, כדי שישוב אליו בתשובה, כמו שנאמר, ויגל אוזנם למוסר. כלומר, מסיים הכתוב, ויומר כי ישובון מאבן. כלומר, הקדוש ברוך הוא מגלה לאוזנם של הצדיקים דבר, שעל ידו יקחו מוסר, וכביכול הוא קורא להם בצורה הזו לשוב מאבונם. כך גם כאשר ישמעו שיתגלו מקצת אבונותיהם, יעוררו את עצמם לשוב בתשובה. והחמישי, כשמטיב לו הבורא בעולם הזה בכל מיני טובות, יקנע בפני השם יתברך, מפני שמעתה מוטל עליו כובד חובת ההודעה להם, וישפיל את עצמו לפניו מפחד שהם הכוונת הבורא בכך להינקם ממנו, על ידי שאחרים יהרגו אותו כדי לקחת ממנו את רכושו, או שלפעמים אושרו של האדם גורם לו להיכשל בחטאים, כמו קורח שנתגאה באושרו וחטא. שהרי השירות הממון ניתנת על ידי הבורא בעולם הזה, מפני אחת משלוש סיבות, כדי להטיב לו, או כדי לנסות ולבחון אותו, או כדי להינקם ממנו ולהכשילו. וסימן העיקר, אם הממון ניתן לטובת בעליו הוא, אם בעל הממון טרוד בקיום חובותיו לבורא יותר מהתעסקותו בממונו, והאם על ידי עושרו הוא מוסיף בעבודת האלוקים, ואינו שם לב לטובה הזו, ולא בוטח על רכושו, אלא מבזבז ממנו עבור קיום מצוות הבורא, בדומה למה שסיפר איוב, כיצד התנהג בממונו, וכיצד היה מבזבז ממנו לשם קיום מצוות הבורא. ועל מיעוט ביטחונו באושרו נאמר, אם שמתי זהב כסילי ולקטם אמרתי מבטחי.
וסימן ההיכר עם הממון ניתן לבעליו כדי לנסותו ולבחון אותו, הוא שאם בעל הממון טרוד בדאגתו כיצד לשמור על רכושו וכיצד להוסיף עליו, והוא נתון בפחד מהפגעים העלולים להזיק אותו, שאינו מניח לו לקיים את חובתו להודות לבורא עליו, סימנו כי הממון ניתן לו כדי לנסותו, שער אין לו ממנו אלא דאגה רבה שלא ייפסד ותורך בשמירתו, וכדי להביאו לתת עליו דין בחשבון, ועל שכמותו אמר הכתוב כי כל ימיו מכאובים וכעס עניינו. וסימן ההיכר עם הממון ניתן לאדם כדי להינקם ממנו, הוא אם בעל הממון טרוד יותר בתענוג ובהנאה מרכושו מאשר בפריעת חובותיו כלפי הבורא וכלפי בני האדם, שעליו לפרוע מממונו ולשבח את הבורא שהוא בעל הטובה, ואינו דואג לפרוע את חובתו להשם ולעובדו בתמורה לטובותיו. כמו שאמר הכתוב, והנה ששון ושמחה, הרוג בקר ושחוט צון, אכול בשר ושתות יין, אכול ושתו כי מחר נמות, ונאמר ויהיה כינור ונבל, טוף וחליל ויין משתיהם, ואת פועל אדוני לא יביטו. וכשאדם מתנהג באופן זה, סימן הוא כי העושר ניתן לו כדי לנקם ממנו בדמות טובה, לכן המשכיל שתבוא עליו טובה והוא מקבל ומשיג כרצונו כל ענייני העולם, ייכנע לפני הבורא מיראה, שמא אותה טובה ניתנה לו מהבורא כדי להינקם ממנו, כמו שנאמר, עושר שמור לבעליו לרעתו. והשישי, כשהוא קורא בתורה ובספרי הנביאים ורואה את השכר והעונש הממתין לאדם, ויודע בעצמו כי יתרשל בקיום חובותיו כלפי האלוקים, שאז עליו להיכנע ולהשפיל את עצמו לפני הבורא מיראתו ומהעונש הראוי לו, כמו שנאמר ביושיהו המלך, ויהי כשמוע המלך את דברי ספר התורה, ויקרא את בגדיו, ואמר לו הבורא, יען רך לבבך ותיכנע מפני השם. בשעה שחלקיהו הכהן הגדול מצא את ספר התורה שהטמינו בבית המקדש תחת הנדבך בימי אחז, כששרף את התורה, נפתח ספר התורה בפרשת התוכחה בפסוקים, יולך השם אותך ואת מלכך אשר תקים עליך אל גוי אשר לא ידעת אתה ואבותיך. ושלח חלקיהו הכהן הגדול להגיד זאת ליושיהו המלך, וציווה יושיהו המלך על חלקיה הכהן ושרה ועבדיו ללכת אל חולדה הנביאה לבקש רחמים בעדו ובעד העם ובעד כל יהודה. ותה תשובת חולדה הנביאה ליושיהו המלך, כה אמר השם, הנני מביא רעה אל המקום הזה ועל יושביו את כל דברי הספר אשר קרא מלך יהודה, ואל מלך יהודה שולח אתכם לדרוש את השם, כה תאמרו אליו, כה אמר השם, יען רך לבבך ותיכנע מפני השם בשומעך אשר דיברתי, לכן הנני אוסיפך אל אבותיך ונאספת אל קבורותיך בשלום, ולא תראינה עיניך בכל הרע אשר אני מביא על המקום הזה. והשביעי, כשהוא עוסק באחד ממעשי עבודת הבורא כגון צדקה ותפילה, בין בתפילת מצווה ובין בתפילת רשות, או כשמוכיח אחרים, שלא יעסוק בהם כשבליבו גאווה וגאות על מעשהו, אלא יכניע וישפיל את עצמו לפני הבורא בגלוי ובנסתר שבו, ואל יחשיב את מעשהו לכלום לעומת רוב חובותיו לאלוקים, שהם יותר מכפלי כפליים מהמעשה הטוב שעשה, כמו שנאמר, במה אקדם השם יקף לאלוקי מרום. כלומר, איזו תשורה אביא לשם כדי שיהיה רצוי לפניו, ובמה אהיה כפוף ונכנע לאלוקי מרום.
האקדמנו בעולות, בעגלים, בנשנה, הארצה השם באלפי אלים, יגיד לך אדם מה טוב, ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט, ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.